בשקט, בשקט את אומרת את הדברים המהפכנים שלך. את היית 4 שנים שרת משפטים, הובלת מהפכת נגד, בעצם למהפכה החוקתית של ברק, את המשכת במובן מסוים את מה שפרופסור פרידמן התחיל, ומצד שני עבדת בהרמוניה עם המשרד ועם מערכת אכיפת החוק. ולכן אני חושב שבזמן המעט שיש לנו, השיחה היא מאוד משמעותית, כי את לא רק הפוליטיקאית המובילה, במובן הטוב שפוליטיקאית בימין, אלא סוג של עדה מומחית. כשכולנו עסוקים במה שקורה במערכת הזו, את היית שם, את מכירה את העניינים, ולכן אני חושב שהשיחה הזו היא מאוד חשובה. אבל כיוון שאמרת דברים כל כך משמעותיים כעת, תרשי לי להתחיל להבין אם הבנתי את הבנת הנקרא. האם לממשלת מעבר, כמו למשל ממשלת המעבר שתהיה אם יהיו לנו בחירות עד יום העצמאות, האם יש לה סמכות לספח את בקעת הירדן ואת כל היישובים ביהודה ושומרון? התשובה היא כן. כמו שלמשלת... הרי אני הסברתי, גם אולמרט וגם ברק בממשלות מעבר נסעו ונתנו עם הפלסטינים על מנת לחלק את הארץ. אז בוודאי שלממשלת מעבר, הממשלה של היום, בוודאי יש לה סמכות לספח את בקעת הירדן. ואני דרך אגב מקווה שזה יקרה. אז זה בטח שישה. את חושבת שממשלה, אם ממשלת נתניהו בהרכב הנוכחי שלה, ממשיכה איתנו עד מאי או יוני, האם את חושבת שהיא צריכה לספח את בקעת הירדן? והאם היא תעשה זאת? אני חושבת שהיא צריכה לספח את בקעת הירדן. כי אם יש לנו עכשיו, באמת חלון מדיני, ואם יש לנו איזשהו סוג של הבנות עם הממשל האמריקאי, צריך לנצל את זה. ולא יכול להיות שבגלל שאנחנו ממשלת מעבר לא עושים דבר כזה. הרי ממשלת מעבר יכולה לצאת למלחמה. ממשלת מעבר יכולה לתקוף במדינה זרה וגם עשתה את זה. ממשלות מעבר עושות דברים מבחינה מדינית וביטחונית מאוד מרחיקות לכת. העובדה שכיום, באמת, וזה היה איזשהו הידרדרות ב-20 שנה האחרונות, כל פעם היועצים משפטיים שמים עוד ועוד ועוד גבלים על ממשלות מעבר. אנחנו הגענו עכשיו למציאות קיצונית, שאנחנו שנה שלמה בממשלת מעבר. לא מקבלים החלטות בענייני סל תרופות, בעניינים באמת שקשורים לניהול המדינה כאן ביומיום אפילו. זה מציאות שאסור להשלים איתה. ודרך אגב, גם המחוקק לא התכוון לה. מיד נחזור למשפט ולמחוקק, אבל שאלה פוליטית בכל זאת. את מעריכה שסביר שאם הבחירות יהיו במאי או ביוני, עד אז ממשלת הימין הזו תספח את בקעת הירדן? אני רוצה שהיא תספח את בקעת הירדן. אני היום לצערי לא חברה בממשלה, אבל אני חושבת שממשלת נתניהו צריכה לספח עכשיו את בקעת הירדן. אין זמן יותר טוב מזה. האם לממשלת המעבר יש סמכות למנות את פרקליט המדינה החדש? כן. אני חושבת, תראה, אנחנו עכשיו בגלל הכבלים המשפטיים, כבלים שנובעים מפסיקות בית המשפט ומפרשנות של הייעוץ המשפטי לממשלה, אז מקובל שהשר ימנה רק ממלא מקום. אבל אתה שואל אותי, אחרי תיקון לחוק היסוד שאני רוצה שנעשה בממשלה הבאה, אני חושבת שאם מינוי פרקליט המדינה נופל בתקופת ממשלת מעבר, היא יכולה למנות פרקליט מדינה. אני חושבת שאם מינוי מפכ"ל נופל בתקופת ממשלת מעבר, היא יכולה למנות מפכ"ל, הרי אנחנו כבר הרבה מאוד זמן בלי מפכ"ל קבוע, עוד מעט נהיה בלי פרקליט מדינה קבוע. איזה מין מדינה אנחנו מנהלים כך? הרי יש ממשלה שהממשלה תמשול ותעבוד עד שהיא מתחלפת. האם באופן עקרוני בסמכות השר למנות את פרקליט המדינה גם בניגוד לדעתו של היועץ המשפטי לממשלה? בוא נעשה רגע סדר. הם מדברים כרגע לא על מינוי פרקליט מדינה, אלא על מינוי ממלא מקום לפרקליט מדינה. לשר המשפטים יש את הסמכות למנות ממלא מקום לפרקליט המדינה. אתה שואל אותי אם הוא צריך לדבר עם היועץ המשפטי? בוודאי שכן, הם עובדים ביחד, ואין סיבה שהם לא ידברו ביניהם. דרך אגב, רוב המועמדים שהשר אוחנה פרסם, אני בטוחה שחלקם גם מקובלים על היועץ המשפטי לממשלה, לא צריך סתם לייצר מלחמות. אבל הסמכות היא של השר. אוקיי, בוא נלך לבחירות האלו שכנראה אנחנו צועדים אל תוכן. להערכתי, תקני אותי אם אני טועה, הבחירות יהיו בעיקר על ענייני, זה בעצם יהיה מאבק בין הציבור הנאור לציבור הנרדף, בין שלטון החוק לבין הדיפ סטייט, ובמילים פרסונליות, נתניהו ינהל קמפיין של אני דרייפוס, אני מאשים, וסביב זה, זה יעלת, אפשר להרגיש שזה לאורך היום, פה עלת, זה שם בוערת האש.
את מכירה את האיש, את מכירה את המערכת, את מכירה את הסיפור. האם יש לנו כאן ראש ממשלה מושחת, לוקח שוחד, ששורף את המועדון כדי להציל את עצמו, או האם יש לנו כאן מקרה של רדיפה של הדיפ סטייט הישראלי? תראה, אני רוצה לדבר בכללי על הסיפור הזה. אני מכירה היטב ומבפנים את מערכת אכיפת החוק, והיה לי גם לאורך הקדנציה הרבה מאוד ביקורת עליה. הביקורת שלי כלפי המערכת היא שהרבה פעמים הם מסתכלים על החיים כעל שחור ולבן ועושים פליליזציה להליך הפוליטי. ההליך הפוליטי בהרבה מאוד מובנים, ההליך הפוליטי בהרבה מאוד מובנים זה הליך של תן וכך. כל היום אנחנו עובדים ככה. תן וכך מול פוליטיקאים אחרים, גם תן וכך מול פקידות לפעמים שאתה רוצה שיתשתף איתך פעולה. ותן... זה בניגוד מוחלט לתקשורת למשל, שאין שם תן וכך. נכון, ותן וכך עם התקשורת, וככה עובדים בתן וכך. ויש תחושה היום בקרב הפוליטיקאים שאנחנו סוג של עם נרדף. כי עצם העבודה שלנו זה הכל של תן וכך, ואי אפשר לעשות פליליזציה למה שאנחנו עושים. ויש הרגשה שהמצב החמיר, שכן עושים פליליזציה לדברים שלא צריכים להיות פוליטיים, לא צריכים להיות פליליים. עכשיו, זה לא בגלל ימין ושמאל, הרי עדפו גם, הרי גם אולמרט, הפרקליטות אז לדור עשה לו שימוע מוקדם שבעצם גרם להדחתו, כשהוא היה במסע ומתן עם אבו מאזן. זה לא בגלל ימין ושמאל, אבל זה בגלל טהרנות וצדקנות שיש במערכת, והיא לא תואמת את המציאות ואת החיים הפוליטיים. ראש הממשלה נתניהו טוען שיש פה הפיכה שלטונית. נכון או לא נכון? תראה, אני פרסמתי מאמר, אם קראתם בידיעות אחרונות ובוויינט, ביום שישי, ואני אמרתי שאם המערכת המשפטית תתערב בשיקול הדעת של הנשיא, אז זה סוג של הפיכה. לנשיא יש סמכות, דרך אגב, מעוגנת בחוק יסוד הנשיא, יש לו את הסמכות להפעיל את שיקול דעתו בהתאם כמובן לתוצאות הבחירות, למי יש סיכוי, את הסיכוי הגבוה ביותר להרכיב ממשלה. הנשיא נהנה מחסינות, ההליכים משפטיים לא אמורים לחול לא עליו ולא על החלטותיו. ולכן לא ליועץ המשפטי לממשלה ולא לבגץ אין שום סמכות להתערב בהחלטה שלו. ואני שמעתי היום בבוקר את רינו צרור ושמעתי עיתונאים אחרים מהשמאל ופוליטיקאים מהשמאל מתחננים שאביחי מנדלבליט יגיד לנשיא אסור לך להטיל את הסמכות על אסור לך לתת את המנדט להרכבת ממשלה על נתניהו. אין דבר כזה, זה לא מאורגן בחוק, אין ליועץ המשפטי סמכות לעשות דבר כזה, ואני גם חושבת שהוא לא יעשה דבר כזה. ראש הממשלה נתניהו קורא לחקור את החוקרים. צודק או לא צודק? לא, אני לא שותפה על הקריאות האלה. אני כן חושבת, אתה יודע, שביקורת על מערכת אכיפת החוק זה כמובן דבר שצריך. כשאני הייתי שרת משפטים, ניהלו נגדי מלחמה, ועד הפרקליטים לא הסכים שתהיה עליו ביקורת פרטנית. אז גרסטל רצתה לבצע ביקורת פרטנית אישית גם על פרקליטים, הם לא הסכימו. בסופו של דבר ביקשתי מהשופט גולדברג להיות סוג של בורר, הוא קבע שתהיה ביקורת פרטנית, הגענו את זה בחקיקה, והיום יש נציב ביקורת על הפרקליטות שעושה ביקורת פרטנית. אז ביקורת על הפרקליטות בוודאי צריך שתהיה, כי זה גוף מאוד מאוד חזק, עם סמכויות מאוד מאוד נרחבות, ביקורת צריך. אז בוא נפריד רגע בין, יש לנו שתי קומות פה. יש הוויכוח על בית המשפט העליון, על אקטיביזם השיפוטי, נכון. ויש הוויכוח אחר מה קורה ומה לא קורה. נכון. תופרים תיקים או מגנים על הציבור. דרך אגב, בעבר תפרו תיקים, צריך להגיד את זה. אני ישבתי עם יעקב נאמן, זיכרונו לברכה, כשמוניתי לשרת המשפטים, ישבתי עם כל שרי המשפטים לשעבר. והוא סיפר לי, אחר כך הוא גם כתב את זה בספר שלו, הוא סיפר לי איך היועץ המשפטי לממשלה, בן יאיר, תפר לו תיק. בעבר עשו דברים כאלה. זאת אומרת, הייתה תופעה כזו, את אומרת, הייתה תופעה כזו, אבל את לא חושבת שזה המצב היום. לא, זה לא המצב היום. כשאני נכנסתי למשרד המשפטים, הזהירו אותי, גם סנגורים וגם פוליטיקאים, שיתפרו לי תיק. ואני אמרתי, אני מסרבת להאמין לזה, אני חי במדינה דמוקרטית, אני אקח את התפקיד הזה, אני אעשה אותו הכי טוב שאני יכולה, ואני אוכיח שזה לא קורה. ועובדה, שאני עדיין... עדיין איתנו.
את מינית את אביחי מנדלבליט לתפקיד, ואת עבד כתף אל כתף עם שי ניצן. את יכולה להגיד שהם אנשים ישרים שעושים עבודה הגונה ומקצועית? תראה, אני אמרתי זה כבר הרבה מאוד פעמים, שהשיקולים שלהם מקצועיים, אני לא תמיד מסכימה איתם, אני חלוקה עליהם בהרבה מאוד דברים, אבל אני עשיתי דברים מאוד משמעותיים איתם, עם היועץ המשפטי לממשלה, עשינו מהפכה בכל מה שנוגע למשפט המנהלי, שקשור להסדרה ביהודה ושומרון, פיתחנו כלים מנהליים שמאפשרים הסדרה ביהודה ושומרון, עשינו מהפכה בכל הנוגע לפוליגמיה לדוגמה, לאכוף את העבירה הזאת, עשינו הרבה דברים מאוד משמעותיים. אז את לא מקבלת את הרדיפה שלהם בין אם באה מימין או משמאל? לא, אני חושב, אני לא מסכימה עם ההחלטות, עם חלק מההחלטות שלהם, אני חושבת שההחלטות לא נכונות. אבל אני חושבת שהם חושבים שההחלטות הן נכונות. נלך רגע לקומה העליונה של הוויכוח עם בית המשפט. לפני 16 שנים ראיינתי את מי שאז יושב ראש הכנסת, ראובן ריבלין. הוא אמר לי כך, לא הייתה כאן מהפכה חוקתית, אלא הפיכה שלטונית. בית המשפט הציב את עצמו מעל החוק. בית המשפט הפך את עצמו לממשל על. זו דעתך? אני חושבת שב-20-30 שנה האחרונות, בית המשפט בהחלט לקח לעצמו סמכויות נרחבות, מתערב בעניינים שהוא לא צריך להתערב בהם. דרך אגב, כל התהליך הזה בנוי על שלוש רגליים מרכזיות, אחת פיתוח עילת הסבירות, שמאפשרת בעצם לבית המשפט להחליט מה סביר ומה לא, וככה לפקח על כל החלטות הממשלה. דבר שני, זה פתיחה מוחלטת של זכות העמידה, שכל אחד יכול לעתור על מה שהוא רוצה, ודבר שלישי, זה ביקורת שיפוטית על חוקים. ואת שלושת הדברים האלה בית המשפט עשה מבלי שניתנה לו סמכות בחקיקה. ודרך אגב, ארי שביט ראיין את הנשיא לנדאו, זיכרונו לברכה, שזה רעיון בעיתון הארץ, אם אני לא טועה, נכון? רעיון מאוד מאוד חשוב, ששם הנשיא לנדאו אומר בעצמו, שאוי ובואי לנו, איך הוא אומר את זה? אני לא זוכרת את הציטוט המדויק, אבל הוא היה ביקורתי על התהליך. כן, היה מאוד מאוד ביקורתי על מה שקרה עם בית המשפט העליון. בואו נתחבר לימים האלו. לפני ימים אחדים, ביום 50 האלה, המשנה ליועץ המשפטי לממשלה, דינה זילבר, נשאה נאום חוצב להבות בחיפה. בין היתר, היא אמרה, זה מיתוס שיש פגיעה במשילות, מתנהל קמפיין של שנאה והסתה נגד אכיפת החוק. היא הגדירה את החובה של הפקידות, במיוחד במערכת המשפטית, להגן על הפרופיל הדמוקרטי של ישראל, ואני מצטט, היא סיימה במילים, נעמוד איתן מול המכפישים, מול המגדפים, הם יסיתו ואנחנו ניישר, הם ישסעו ואנחנו נאחד, הם ישקרו ואנחנו נאמר את האמת. דעתך? יש לך פה גם את הציטוטים של רז נזרי? לא? טוב, לא, רז נזרי דיבר אחריה ודיבר קצת אחרת. תראה, אני חושבת שביקורת על המערכת היא דבר חשוב. אני חושבת שמדינה דמוקרטית, גם מוסד היועץ המשפטי לממשלה וגם הפרקליטות וגם בתי המשפט צריכים לדעת לקבל ביקורת, כל עוד היא נעשית לגופו של עניין ולא לגופו של אדם. זה כן אני מסכימה שהביקורת צריכה להיות עניינית, אבל חשוב שביקורת תישמע. דרך אגב, רוב ההסתה נגד היועץ המשפטי לממשלה בשנים האחרונות הייתה דרך אגב מצד שמאל. אין סוף הפגנות, קראו לו קונסיליאר וכל מיני שמות גנאי קשים מאוד, הפגנות קשות מאוד מול הבית, דווקא מהצד השמאלי של המפה. אנחנו נשתדל להקפיד על מסגרת הזמן המאוד מצומצמת, אז לפני, לקראת סיום, אני בכל זאת רוצה להקשות עלייך ולייצג פה את אותו ציבור נאור או לא נאור שפחות מיוצר פה. רבים וטובים בישראל חוששים שהמהלך שאת הובלת ומהלכים דומים יביאו להחלשה של בית המשפט ולהחלשה של שומרי הסף ברמה הזו שהדמוקרטיה תהיה בסכנה, שישראל תהפוך למדינת עולם שלישי ובעצם שכל המנגנונים שמקיימים אותנו כמדינה נאורה יתפוררו. את ערה לסכנה הזו? אני ערה לפחד הזה. אני ערה לזה שבאמת יש מחנה גדול בישראל שמפחד. אני לא חושבת שזה אמיתי. אנחנו היינו דיקטטורה בשנות ה-80 ובשנות ה-70 ובתחילת שנות ה-90. לא, היינו דמוקרטיה לתפארת. לכן אני חושבת שהפחד הזה, אני יודעת שהוא קיים, אבל הוא לא מוצדק.
אני חושבת שגם אם בית המשפט יהיה מרוסן יותר, והייעוץ המשפטי לממשלה יתערב פחות, לא נהיה דמוקרטיה חלשה יותר. ההפך, אני חושבת שנהיה דמוקרטיה חזקה יותר. ואני פעלתי לאיזון וגיוון מערכת המשפט. מיניתי, הייתי אחראית על מינוי של 334 שופטים מתוך 750, 40% מבית המשפט העליון. והיום באמת בית המשפט העליון הוא יותר מגוון, גם יותר שמרן, רואים את זה בפסיקות כל הזמן. ואני לא חושבת שהמדינה היום היא פחות חזקה. לא חושבת. שאלה אחרונה. אנחנו, כאמור, אם אנחנו אכן צועדים לבחירות הנוראיות האלו, שהם כנראה זה יהיה נושא מאוד מאוד מרכזי בתוכן, ובעצם תהיה פה השתוללות משני הצדים. ואני שואל אותך כאזרח ישראלי, מה אנחנו עושים עם הבוסם הזה שבעינייך הוא דמוקרטיה ובעיני אחרים הוא פשיזם? מה עושים עם זה? הרי פה אנחנו קוראים את עצמנו לדעת. תראה, זה נושא שהוא טעון, ודרך אגב, הוא טעון בהרבה מדינות. גם בארצות הברית יש תמיד ויכוח בין הרפובליקנים לדמוקרטים, בין המחנה השמרני למחנה הליברלי. זה ויכוח שיש בהרבה מדינות. אצלנו למה הוא יותר טעון? כי אין לנו חוקה, וכי יום אחד בית המשפט החליט שגם יש חוקה וגם שהוא יכול לבטל חוקים. ולכן הנושא הזה הרבה יותר טעון אצלנו. אני חושבת שאם נצליח לחוקק את חוק יסוד החקיקה, זה יצליח להרגיע קצת את הרוחות, כי אז הסמכויות יהיו ברורות יותר. אם אתה שואל אותי, זאת יכולה להיות התרופה. איילת שקד, תודה רבה. תודה רבה.